קובי אפללו איתנו, ואני רוצה לשמוע קצת על הפרויקט הזה של עיר ללא אלימות. הבנתי זה... שזה פרויקט מאוד חשוב. זה פרויקט מאוד חשוב. יש 12 מרכזים בארץ שפועלים במסגרת עיר ללא אלימות, שזה בעצם בגדול לקחת חבר'ה מוכשרים, חבר'ה צעירים, ולתת להם בית אחרי בית הספר, וכביכול בחינוך המשלים, מה שנקרא, שזה אחרי שעות בית הספר, ולתת להם מקום שבו הם יקבלו משאבים, ופורמט מאוד מאוד בריא ויצירתי, כדי לממש את הפוטנציאל שלהם. איך אתה התחברת לפרויקט הזה? פשוט איזשהו, כאילו, מערוץ המוזיקה, מההפקה של ערוץ המוזיקה, בחרו בי, וזה באמת כבוד. אמרו, יש פרויקט נשמה, צריך בן אדם נשמה. בין פרויקט לנשמה. זה מקסים, וכל הפרויקט הזה, אני כל הזמן חוזר על זה, שאני כל פעם מופתע מחדש, וכל מרכז שהגעתי אליו, יש, על מהחינת, אני סיפרתי גם ללירת, יש כישרונות בלתי רגילים, יוצאים מן הכלל, זה לא סתם איזה שהם סטנדרטים שהם ביחס. חשוב שידעו שזה לא ביחס לזה שזה מרכז. ביחס לכל אומן. זה ביחס לכל אומן, בסטנדרטים, בסטנדרטים המקצועיים הגבוהים ביותר. אני אומרת גם שזה לא סתם שדווקא ערוץ המוזיקה בחר בך, כי גם גדלת מאוד תרשיך, וגם הדרך שלך לא הייתה סלולה בשושנים השני. כן, כן, בעצם הדבר הזה, בחור צעיר שגדל בפריפריה, ורואה תל אביב, רואה מבחוץ את תל אביב הנוצצת והגדולה ואת התעשייה וזה, אומר, טוב, מה הסיכוי שלי להתברג שם, ומה הסיכוי שהשיר הקטן הזה יגיע למקום הזה, ובעצם בכתבה הקודמת היינו במרכז אחר, ועכשיו הגענו למרכז, לשני מרכזים, לראשון לציון ול... אתה רוצה שאני אראה את הקטע ככה ונשמע אותו, ואז תוכל לפרט מה ראינו ושמענו, שיהיה לנו יותר קרקע לצופים ולמאזינים. מעולה. אז חברים, בואו נראה ולראות את הכתבה השנייה של עיר ללא אלימות, קובי אפללו איתנו כאן באולפן, מיד הסברים. בואו נשמע ונראה. מכל סגנונות המוזיקה, מה, השראה מהבית, השפעות, מה, למה דווקא הרוק מדליק אותך? משהו שנורא מלהיב אותך. זה, אני חושבת שיש בזה איזשהו גם קטע שאתה לא יכול לא לעשות. אתה חזר ואין דבר שיכול לעצור אותך. זה מרכז בעצם לנוער, איזושהי פלטפורמה לבטא את עצמם מבחינה מוזיקלית. אין להם כל כך הרבה משאבים, הם מגיעים לרמות מאוד מאוד גבוהות, אז כל כך חשוב המקומות האלה והבמה שהם נותנים. המרכז הזה נותן מרחב יצירה, אם זה מבחינת שירה, אם זה מבחינת חדר חזרות ללהקות צעירות. בעצם כאילו זה נותן לך את הבמה הראשונה. למרות שהם חבר'ה, שהם בני נוער, זה טקסטים שאני מהמקום שלי יכול להתחבר אליהם. זאת אומרת, הם שרים על איזושהי התמודדות בכלל עם החיים, לא רק עם תחנות מסוימות בחיים. שיר כמו השיר הזה, אז יש לו את ה... איפה הפעימות לב, איפה אתה מרגיש, נגיד, שאתה שר את השיר, איזה קצב אתה מרגיש מבחינת הלב. 'תינו מקום שהחבר'ה יוכלו להיכנס, לנגן, לשיר באמת מתי שהם רוצים, קודם כל, במקום לבלות את השעות שלך בלמצוא מה לעשות, אלא קודם כל זה להתאגד לפה, להתאגד למקום הזה. כל אחד כשהוא מגיע לכאן, אז יש לו את ההזדמנות לפרוק, להוציא מעצמו. אם זה סיטואציה מסוימת, השאירה בי חותם מאוד גדול, אז אני פורק אותו לשיר. לא שוב אין הזדמנים, זה שיר שכתבתי ממש ממש בהומור. אני צריך לי מישהי שתשטוף לי כלים ותפנק אותי ותעשה לי ככה וככה וככה. הוא מצא את ההפך. בדיוק. צחקתי כי זה בדיוק הפוך. אומרי, אני צריכה לקפה. בסדר.
אני בולגנת, זה מקום ממש מגניב. זה סוג של בית שני פה לכולנו. המקלט פתוח ברוב ימי השבוע. בימים ספציפיים יש לנו שיעורי פיתוח קול כאן ולומדים דברים, יש לנו גם סדנאות אמן של המון אורחים, היה לנו קובי אפללו והיה לנו עמוס בן דוד היה פה, מישהו בא מראה לנו שיר שהוא כתב, מלחינים לו, עוזרים לו. דבר לא יעצור בי, לידי גם כשלא יהיו הזדמנויות. באים לפה כי אנחנו אוהבים את המוזיקה, כי אנחנו יוצרים, כי אנחנו כותבים, כי אנחנו לומדים, וכי אנחנו חברים. נכון, לפעמים יש קצת ריבים בין החבר'ה וזה, אבל תמיד הכל נפתר כשמוצאים גיטרות ושרים כולם ביחד, זה עושה כל זה, זה עושה כל זה, ונגנים ביחד, והכל נפתר פתאום. נטולי סטיגמה, כל מי שנכנס לפה בעצם, זה לא משנה מאיזה בית ספר הוא בא או מאיזה רובע פה, זה ממש לא משנה. מבחינתנו כל אחד שנכנס לכאן, בא לשיר. אין ביטוי יותר טוב מלעשות מוזיקה ולשים הכל על השולחן דרך המוזיקה. בשיתוף התוכנית הלאומית, עיר ללא אלימות, הפועלת במאה ערים ויישובים. יפה, זה היה כמובן הקטע, קובי אפללו נמצא איתם ומלווה אותם, אני רק רוצה... מקסים, נכון? מה זה מקסים? אני רק רוצה להזכיר דברים חשובים, שזה בשני לספטמבר, יומיים לפני גמר כוכב נולד, תהיה כתבה אחרונה ואנחנו נשמע את השיר במלואו. כן. שיר שאתה כתבת ותן כמה מילים על השיר. כתבתי ולחנתי אותו במיוחד, השיר נקרא שליחי המוזיקה, ובעצם לפני שאני אספר השיר, אני מעוניין לספר גם כאילו על החבר'ה האלה, כי באמת חשוב לי שהם יקבלו איזושהי חשיפה. ראינו כאילו גם בראשון, גם בראשון לציון ראינו גם את להקת רגרסיה עם הסלובנית הכל כך מיוחדת, את נופר, שהטקסטים שלהם באמת באמת מאוד עמוקים ומאוד הפתיעו אותי, וגם משם דלינו את גיא אשורי, שהוא בחור בן 15 עם קול אדיר, וגם הוא השתתף בכלי בסופו של דבר, את החבר'ה ברמלה, התפקחנו את זה, ברמלה, כאילו זה. לא, רק שאלה, לגבי גיא אשורי, אני ראיתי איך הסתכלת עליו ואמרתי, בוא נה, הוא רואה את עצמו קצת. מתוק, אתה לא מבין, מתוק, ויש לו קול כולו נשמה, ואת המרכז ברמלה, כאילו, שיש שם בחור בשם שם טוב. כן. שהוא בעצם הלב של המקום הזה. הוא עשה את מה קשור. הבחור שדיבר עכשיו עושה טוב. הוא נשמה טובה, שאין דברים כאלה, הוא דואג לילדים האלה. באמת, באמת מנימי נשמתו, ויש שם, והם באמת מרכז מאוד מוכשר, שמשם גם יצאו זמרים והשתתפו בקליפ. אז מה אתה אומר? אני יכול לדבר עד מחר על הילדים האלה. הייתה תחרות בין הילדים קצת? מי יהיה בקליפ? מי לא יהיה בקליפ? זה נראה לי כזה קצת... לא, פשוט יש פה וזה, וראוי לציין כאילו שני אנשים מקסימים שעבדתי איתם בבאות הזה, שזה גם אופר וגם שירלי, שפשוט הם בנו את הנבחרת הזאת, שבסופו של דבר הופתענו, היינו באולפן והצילמנו את הקליפ, ואמרנו וואו, כאילו אמרתי להם, תקשיבו, שיחקתם אותה בענק, איך הצלחתם לגבש את הנבחרת הזאת שנשמעים ממש טוב. והשיר הזה בעצם הוא שיר שמדבר על המוזיקה עצמה, שהיא נותנת אלטרנטיבה כל כך, כל כך, כל כך, כל כך יותר טובה מזה שנוער יסתובב ברחובות ואולי ידרדר לאלימות, והם פשוט מוציאים את האגרסיות שלהם. הרי אגרסיות זה מערך רגשי מאוד מאוד טעון אצל נער, ואם הוא מבטא את המערך הרגשי הזה, מוציא אותו החוצה דרך מוזיקה, דרך הביטוי הרגשי הזה, שזה כל כך חשוב. אז מה אתה אומר, בלי להיכנס לענייני פוליטיקה, עם קצת תקציבים? שמעבר קצת לטפח להם מקלטים וקצת זה? אני חושב שהם הגיעו באמת, אנחנו עם ברוך כישרונות, ורואים את זה גם בכוכב נולד, ורואים את זה גם בכל התוכניות שנותנים במה, תחשבו כמה יש. אז אם ייתנו להם יותר מרכזים, זה פשוט... באזורים האלה שהגעתם באמת, מעניין אותי, בטוח, זה באזורי הפריפריה, בוא נאמר, נכון? זה לא במרכז. כן, בעיקר פריפריה. עכשיו, מה מעניין אותי מבחינת, אתה אמרת על משאבים ודברים כאלה, סתם מעניין אותי, אני גר במקרה ברחוב בתל אביב, שיש קונסרבטוריום ענק, עצום, ששיפצו אותו לא מזמן, והרימו מפלצת של בטון שם כדי לתת לילדים בתל אביב את היכולות. קורה שאתה נפגש ואתה רואה שבאמת אין את הדברים האלה בערים מסוימות? המרכזים מדובר, זה מסתכל באיזה שניים, שלושה מקלטים כאלה ו... בוא נאמר, יש פער בין מקומות, בין עיריות, בין מקומות שבהן נותנים יותר דגש ויותר, יותר וזירה, יותר עשירה
לתרבות לילדים לאחר הצהריים? לתרבות בכלל, תראה, עיריית תל אביב היא אגף התרבות שלה, הוא אגף מאוד... גם תקציבים אחרים. אבל כשקובי אפללו היה בן 15 וגר במעלות, וחלם להיות זמר, היה מישהו שדחף אותו? לא, אצלנו, בדרך כלל בפריפריות, גם לעיריות עצמן אין יותר מדי תקציבים כדי לתת לך, אז הם במקרה הטוב נותנים לך מקלט, שזה גם טריקי. כי אני זוכר שבתקופה שעשינו חזרות, כל פעם שהמצב הביטחוני היה קצת יותר מתוח מן הסתם, כי גרנו ליד, ליד גבול לבנון, אז כל פעם לקחו את המקלט ושינו לנו מקלט, וצריך להזיז את ההגברה ועניינים, ואם יהיה מרכז מוזיקה עשיר, וזה פשוט... מוזיקה, אנחנו נשיר הרבה יותר מהשני לכם, וזהו. קובי אפללו, עיר ללא אלימות, משתתף בפרויקט הזה, אנחנו כמובן נראה את הסרטון שהם הכינו יחד עם הקליפ הזה, שאתם, אנחנו נראה את זה בשני לספטמבר, אתה תבוא אלינו, אנחנו נראה אותך עוד. תודה רבה קובי אפללו, איש ענק, ואנחנו רוצים...